היי, זאת TNT Girl Animation מדברת. רציתי לומר תודה רבה על 30 מנויים, כלומר זה אומר באמת המון בשבילי. לא 1,000, לא 100,000, לא 100 אפילו. כאילו, אני לא חשבתי שהגיע אפילו ל-20, באמת. אז תודה רבה. ובנימה זו, אני רוצה לומר לכם תודה, וחוץ מזה, יש עוד שתי ערוצים שממש ממש ממליצה לכם להירשם. הראשון מהם זה ערוץ של אחותי הקטנה, קוראים לו The Little Tinty Girl Animation, כן, קוראים לו The Little Tinty Girl Animation. והשני זה ערוץ של החברה הכי טובה שלי, שקוראים לו The Craft Girl XD, שהוא גם ממש טוב, אז כדאי לכם לבדוק את זה, אני אתן לכם לינק בתיאור. בכל מקרה, תודה שצפיתם, התמיכה שלכם ממש עוזרת לי. כלומר, עשיתי הסרטון הזה כשהיה לי 30, ואז היה לי 31 באמצע הסרטון, אחרי יש לי 34, כאילו וואו, לא חשבתי שזה יגיע למצב כזה. אני אוהבת אתכם, ביי.